נמשיך בסדר. אתם יכולים לראות שיש לכם כל אחד עבודה שהוכנה על ידי מיטב האמנים של הקיבוץ. ואנחנו מתחילים תכלס, בסיפור. איננו מוכנים יחד עם כל עם ישראל לספר ביציאת מצרים מעבדות לחירות, משעבוד לגאולה, כי גם אנחנו יצאנו מבית עבדים ומידי הריגה, ובנינו בית בל ימות בנבחי ישראל על אדמתם. ואת מועד החירות נוסיף לקדש בבית הזה, אנו ובנינו ובני בנינו עד עולם. על כן נייחד לילה זה מכל הלילות ונרבה לספר בו בתחיית מצרים, בגאולת ישראל, בימים ההם ובימינו אנו, בזמנים ההם ובזמן הזה. אני מבינה את הילדים ששואלים את הקושיות, יאלי, איתי. אתם היה רע. לא היה רע, ריאל. ופלג. ואופר צ'ופק. מה נשתנה, יאללה, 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 מכל הלילות, מה נשתנה,
חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף ויאמר אל עמו הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו הבה נתחכמה לו פן ירבה ויהי בין ערי מסכנות לפרעה את פיתום ואת רעמסס וכאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ ויעבדו מצרים את בני ישראל בפרך וימררו את חייהם בעבודה קשה. ויצב פרעה לכל עמו לאמור, כל הבן הילוד, היאורה תשליחו, וכל הבת תחיון. כל מי שיודע את השיר הזה בארמית המפורסם הלחמה ענייה ו... הלחמה, הלחמה ענייה בי אכלו, אכלו על הפניה כל מצרים יתר בישראל
חברים, ככה אמצעי המחשה נחמד שיש לכם בזה, בשולחן, כדי לחוש מה שבני ישראל חשו, אז ככה למרר קצת את הפה, יש לכל אחד פה מרור, ככה מי שרוצה חזר, מה שנקרא, דבר אדום, כן, ככה למרר את הפה, וכמובן יש את החרוסת שעשתה עידית, לזכור את הלבנים, את המרת של הלבנים, שבנו בני ישראל את ה... יש עוברים את הפירמידות במצרים. שלומית, בבקשה. בטהר יוכבת בת לוי ותלד בן, ותראה אותו כי טוב הוא, ותיקח, ותיקח לו כבת גומה, ותחמירה בחימר ובזפת, ותשים בה את הילד, ותשם בסוף על שפת היאור. ותצב אחותו מרחוק לדעה מה יעשה לו. ותרד בת פרעה לרחות על היאור. ותראה את התיבה בתוך הסוף. ותיקחיה, ותפתח, ותראה את הילד. והנה נער בוכה. ותחמול עליו, ותאמר, מילדי העברים הוא. ותקרא שמו משה, כי מן המים משיתיו הוא. Thank you.
ויבואו משה ואהרון ויאמרו אל פרעה, שלח את עמי, ויחבט פרעה את ליבו ולא שילח את עמי. חברים, הגענו לרגע הכי דרמטי בסיפור. ואביטל, הנה אתה ברגע הכי דרמטי, זוכה עכשיו.